צופים וצופים. לא התבלבלת? לא, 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 אני לא התבלבלתי, קוראים לזה אפליה מתקנת. לירון, על מה את מדברת? בימים האחרונים קיבלנו המון המון תגובות מגברים זועמים. על מה ולמה? הסבר. הם טוענים שאנחנו מזניחים את המין הגברי בהגרלות שלנו, כן? לכן היום, תקשיבו היטב, גברים שם בבית, אנחנו מגרילים 4 ערכות טיפוח לגבר מבית לוריאל מן. שווה בהחלט. וכל מה שאתם צריכים לעשות זה להירשם כמנויים לעמוד היוטיוב שלנו, ללחוץ על הפעמון כאן למטה ולכתוב לנו בתגובות למה דווקא אתם צריכים לזכות בערכה. וגם אל תשכחו להוסיף את חשבון האינסטגרם שלכם, כמובן, כדי שנוכל ליצור איתכם קשר. אז עכשיו אנחנו יכולות להתחיל את ישראל בידוד, התוכנית שמכניסה לכם בידור לבידוד ומשודרת בחסות אירוויק, מוצרי ניחוח לבית, והפעם בניחוח היום הראשון של האביב. על זה נאמר, אביב הגיע, פסח בא. מתחילים. נפתח עם אייטם על אחת האורחות שלנו היום. אני מדברת על ירדן אדרי מהאח הגדול. יואו. מצאתי תמונה שלה מספר מחזור, כולל מה שכתבו עליה. מצחיק שכבר אז יעידו אותה לגדולות, אוסקר וכאלה. כמעט, כמעט אוסקר. אגב, אפשר להחשיב לה את הכמעט שחייה באח הגדול לאוסקר? יחי ההבדל הקטן. יחי. אם כבר תמונות ישנות, גם לי יש אחת של מישהו חם שלא יורד מהכותרות לאחרונה. מנכ"ל משרד הבריאות? לא, זה עדיין לא, אבל קבלי את התמונה של החייל החתיך אסיף אלקיים. וואו, אלם שכבר אז הוא היה כזה חתיך. כן, אה? טוב, האמת שזה באמת תמונה יפה. בוא נאמר שלא כדאי שתמצאי תמונות שלי מהצבא. טוב, כל הדיבורים האלה על הצבא מזכירים לי עוד תמונות שנתקלתי בהן באלבום הפרטי לא מזמן. של מי? מי החתיך התורנה? האמת שדווקא אני מדברת על חתיכה, ואם לדייק, אז על אחת הנשים הכי יפות בארץ, נטע אלחמיסטר. וואו, טוב, אותה מעניין לראות במדים. האמת שאני לא יודעת אם היא תסכים איתך כל כך. אן, היא יפהפייה בכל צורה. את יודעת, אני מנסה להיזכר מתי היא נכנסה לחיינו, ואני לא ממש מצליחה. אז אני אזכיר לך, לפני רמי גרשון הייתה לנטע מערכת יחסים מתוקשרת לא פחות עם זמר אלמוני בשם לירן דנינו. נכון. אל תגידי לי שגם מצאה תמונות שלהם ביחד. אמרת במקומי. טוב, אחרי האייטם הזה, אני מקווה שנטע לא תרצה להרוג אותך עם כל החמץ ששלפת לה פה בפסח. ואם כבר פסח וכוכבים שהתגלו, אז במהלך הניקיונות אני שמעתי שירים ישנים ביוטיוב, וכשהגעתי לשיר ישן של משה פרץ, קלטתי תגובה של בחור שצמח מאז לגדולות. וואי, עדן חסון! טוב, זה מדהים לראות אותו מעריץ את משה פרץ ועוד כאנונימי. ממש. רגע, מתי כל זה היה? לפני 8 שנים, הרבה הרבה לפני שהוא התפרסם. כפרה עליו, תראי איך הוא תמיד מפרגן לאחרים. טוב, האמת שיש דברים שלא נעלמים עם השנים, וזה מה שמוביל אותי לעוד מישהי שלא נעלמת עם השנים, אפילו להפך. קבלו את הטיפ של לי גרינר. בואו לכל העוקבים של ישראל דידוד. טיפ שלי זה כל יום לצאת מהפיג'מה. לצאת מהפיג'מה, להתאפר, שתהיו כזה מאורגנים בבית, וזהו. אז אני הולכת לצאת מהפיג'מה. זהו חברים, עם הטיפ הזה אנחנו עוברים לחלק הבא. ועכשיו קבלו את ירדן אדרי ואדם אל היו. עלייך, בוא, בוא לפה, בוא. די, מה, איך השם משפחה שלך? עלייך, עלייך. מרפק, מרפק, ירדן, מרפק. הופה, מרפקים, מרפקים. הנה, הנה, הנה. כל מה שחשבתי היום בבוקר מעניין, אם ירדן תבוא עם הקוקו או בלי קוקו. או עם פזור. אני באתי עם הקוקו, אני, תקשיבו. את מבינה שכל עם ישראל מתעסק בזה, כן? את הבנת את זה. אבל למה? זה מה זה כיף, זה נוח. טוב, חבר'ה, בוא נעשה איזה חילוף במקומות ככה. יאללה, יאללה, יאללה. המקום שלכם, ליד המשחק, אתם תעמדו פה מאחורי. כן, אתם צריכים לעמוד ככה ליד. יש לנו ים שאלות לשאול אותך. יאללה. אף פעם לא התנשקתי בבית האח הגדול. אם התנשקת, כן, שותת כוס מים. שניהם התנשקו. התנשק? מתי? אז בואו, נשמע, לשם כך התכנסנו. ירדן, תשתי, וכדי להירגע, אנחנו רוצות פה הסבר, אני מבקשת. עוד לא ראיתי את הפרקים. רגע, אני צריכה להירגע בעצמי. כן, היא צריכה. אדם, יש לך מלא זמן לראות את הפרקים עכשיו בקורונוש. כן, בוא נשמע את ירדן. זה קרה פעם אחת, בלילה מאוחר, עם ליאור, פעם מזמן, בפרק הראשון אולי. פלא. טוב, אתה רואה, אתה גם מגלה פה דברים. זה היה מזמן, זה היה אולי בשבועיים הראשונים, נכון? כן. אנחנו נעבור לשאלה השנייה. אף פעם לא אכלתי אוכל לא כשר.
אני לא אוכל את זה, אתה. תשתה את כל השורה, בבקשה. שיר זה. טוב, אני אוהבת את הכנות הזאת. כן, גם אני. אף פעם לא ישנתי אצל מישהו אחרי דייט ראשון. בעשירי לשביעי. וואי, וואי, אני חולה על הכנות של ירדן. כן. האמת שאדם לך לאמצע... גם אתה ישנת אצל מישהו. אדם, מה זה השתיקה הזאת? לא, לא, לא. מי שישנה אצלך זה גם כולל. כן, אם מי שישנה אצלך זה גם. מה חשבתי שזה פתור? עומד לי פה תמים, לא קרה. רגע, אז אדם, הבחורות יותר באות אליך או שאתה יותר מגיע אליהן? איך זה עובד? לא לשקר. עכשיו, עם הקורונה זה רק בווידאו? סתם, לא, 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 אבל בדרך כלל יותר אליי. אף פעם לא חשבתי שאזכה באח הגדול. אני לא חשבתי. ברור שלא חשבתי. אז אל תשתי, ירדן. אז אל תשתו. לא. אם חשבתם, תשתו. אוקיי. לא, איפה? השתגעתם. אף פעם לא קיניתי במי שזכה באח הגדול. בחיים לא קיניתי. בחיים. אדם, קינאת בי תקווה קצת, הלכה איזה קנאה קטנה, ירדן קצת משהו. בחיי שלו, שכל יהיה לי טוב. אדם מנצח, ואני מזכירה לכם שהמנצח שלנו זוכה בערכת אירוויק. מרעננת ככה, עם ערכות נעימים. אבל אתה עשיר, אז תביא לי. תקשיבו, במשחק הבא אנחנו הולכות לשאול אתכם שאלות טריוויה. כמה עונות VIP היו בישראל? אחת, ארבע או שלוש? שלוש. יפה, כל הכבוד, חדות ומהירות. חבר'ה, אני רק רוצה להראות לכם מה המנצח שלנו יקבל, ערכה של אירוויק. וזה מה זה שווה עכשיו בתקופת הקורונה, כי שאנחנו כל הזמן בבית. אבל חבר'ה, לא להתקרב יותר מדי, יש לכם עוד דרך בשביל להגיע. טוב, לירוני, שאלה הבאה, אני ממשיכה. כמה דיירים היו סך הכל בעונה הראשונה בישראל? 1, 14, 2, 20 ו-3, 18? כשאני נגיד לא הייתי יודעת תשובה במבחן, הייתי אומרת אופציה ג'. אז זה לא נכון, את טועה. סטטיסטיקה לא טובה. למה לא שתיים, נגיד? לא יודע, תמיד אמרו לי ג' ותמיד זה היה טוב. אז טעית, 20 דיירים. כן, 20 דיירים. מי לא נכנס פעמיים לבית האח הגדול? שי חי, אביבית בר זוהר, לי גרינר, עינב בובליל. לי גרינר. עינב בובליל. הנקודה הולכת לירדן. ירדן צודקת. לי גרינר, כל הכבוד. היא לא נכנסה פעמיים. שימו לב, איזו מדינה הפיקה עונה מיוחדת בהשתתפות בני נוער בלבד. וואו. וואו. וואו, איזה שאלה. אחד, ארצות הברית. היה דבר כזה? אחד, ארצות הברית. באמת? תהיו מרוכזים וזריזים. אחד, ארצות הברית. שתיים, הולנד. אוקיי. שלוש, בריטניה. בריטניה הם הכי סוטים. יש מצב? אני אומרת א'. אתה צודק! יש! כל הכבוד! וואי, וואי, וואי. טוב, אדם, אתה רוצה לתת לירדן את השיק? בטח, בטח, בטח. אשמח לתת לו את השיק. קודם כל, תני לו את האירוויק. קודם נפרגן לך במתנה שלנו, באירוויק. יש לי גבעה רגישה, אני לא יכולה. זה בשבילך, חבר. קצת ככה באהבה, מפרגן לך מהלב. ירדן! יאללה, ירדן, היא קטנה עלייך. אלופה, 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 אלופה! אני ראיתי שהיא שתתה. גם אני ראיתי. חג שמח, צופים יקרים. וברוכים הבאים לאולפן הסטרילי של ישראל בידור ואירוויק, מוצרי ניחוח לבית. והיום האולפן שלנו בניחוח, היום הראשון של האביב. בוא נאמר שלום לאליאנה תידר וליבירן שנמצאים עכשיו בבית. היי יוש! שלום חברים, מה שלומכם? וואו, מה שלומנו? אנחנו ברוך השם בסדר, שמחים. תגידו, אתם מתכננים את החתונה בבית לפי המצב שקורה? כרגע כן. כרגע כן. זה גם הכי מתלבש עליכם, שתדעו. לגמרי. כן, לגמרי. דיברנו על זה שאו שתהיה חתונה כזאת של 1,000 איש ואני לא אמצא את אליאנה, או שיהיה חתונה שלך. אז רגע, בואו נחזור עוד מלפני שהתחלתם לצאת. בכלל האמנתם שתתחתנו? זה היה כזה love from the first sight? וואו. אני חושבת שכשהבנתי שאני מאוהבת בו, אז הבנתי שזה הגבר של חיי. כשזה כבר היה זה, ואנחנו ממש היינו ביחד, כן, אני לא כל כך ראיתי אפשרות לחיות בלעדיה, אז לא כל כך חשבתי על חתונה, אבל לא... איזה מרגשים, נכון? לא הייתי חיים כזה. אני רואה את אלי מסמיקה. לי, אליאנה, אתם עושים קצת לייבים באינסטגרם? ממש קצת, ממש כל יום במשך חודש. אנחנו סובלים חודש בדיוק, אנחנו עושים לייב, שיפור המצב רוח, אנחנו מנסים כמה שיותר לשפר את המצב רוח של הקהל בבית ושל העוקבים. וגם הוצאנו על זה שיר, קראנו לו לא לבד, והשיר הזה, הקליפ, זה סרטונים של הקהל ששלח לנו בשילוב עם שיחות וידאו שאנחנו עשינו עם המשפחות שלנו, כולם כזה בשיחות וידאו, כדי
כדי שאף אחד לא ירגיש לבד, שזה ישמח אנשים. אתם יודעים, יש אתגר כזה עכשיו באינסטגרם, שזוגות מתלבשים ממש, הגבר שם חולצה מקופלת. כן, האישה עודם. האישה עודם, שמלה, עקבים, אתם גם מהאלה שאתם מעדיפים את הלוק הזרוק? הפשוט. אני בליל סדר כן התלבשתי קצת, אבל זה היה כזה חצאית ונעלי בית. גדול. אתם כאלה מדהימים, ואנחנו מאחלים לכם להמשיך לבלות בנעימים בבית ולהמשיך לשדר לייבים לצופים שלכם, זה חשוב. כן, מאוד חשוב. להעלות להם חיוך על הפנים. וכמובן גם לשמור על עצמכם, כמו שצריך, למרות שנראה לי שאתם... יופי שומרים על עצמם. כן, ממש יופי. איזה כיף שחזרתם אלינו ללייב השני של היום, האולפן הסטרילי של ישראל בידור ואירוויק בניחוח היום הראשון של האביב. גם בלייב הזה תהיה לנו שיחת פייסטיים מרתקת מאוד עם הזוג הלוהט של הבוזגלוס, מאור ומירן בוזגלו. אבל רגע, כי עכשיו, עוד לפני כן, קבלו את הזמר הצעיר והכישרון העולה, רועי סנדלר! מה שלומך? תן לנו איזה מרפק. מה שלומך? מה קורה? ילד סטייל שכמוך. כן, ברור. האמת שאני ממש ממש נרגש להיות כאן. אני אגיד לך גם למה נרגש. קודם כל, לצאת מהבית זה התרגשות. בוא נדבר על זמר ישראלי שהיית רוצה לשתף איתו פעולה. עידן רייכל. וואו. חלום חיי. אני חושב שהוא אומן בחסד עליון. האמת שלפני 3 שבועות, פתאום אני מסתכל באינסטגרם, נכנסתי עליו לקיר, יצא לו, לא לשלושה שבועות, חודש וחצי, יצא לו שיר עם נסרין, אם אני לא טועה. קלטתי שהוא עוקב אחריי באינסטגרם, את יודעת איזה התרגשות הייתה לי. אני שולח לבר הודעה, בר, אני לא מאמין, עידן רייכל עוקב אחריי באינסטגרם, בר. עידן רייכל זה... באותו רגע שלחתי לו... אבל רגע, רגע, אני חייבת לשאול, אי אפשר לברוח מהשאלות שהכנתי, במיוחד עבורך, זה בכל זאת מעניין אותי ואת הצופים שלנו בבית. אייל, אם כבר דיברנו, הוא פלט בלייב. מה הולך בינך לבין הנזק הזה? כן, זה מה שאמרתי, אבל... רק הצופים רוצים להבין את זה, בקיצור. את ממש עקשנית. אני יודעת שזה רגיש, אני יודעת שאתה פה בקשה שלו. לא, אני אגיד לך משהו, פשוט אמרתי לך, דברים שאני שומר על עצמי, אני שומר על עצמי, אבל דברים שיצטרכו לדעת, ידעו כולם, אני פשוט... יש דברים שאת שומרת קרוב ללב ובא לך להישאר איתם וללכת לישון איתם לבד בלילה, לא צריך. את יודעת, היום אנחנו נמצאים בעולם, במיוחד אתם יודעות את זה, שכל דבר שאתם אומרות, או כל דבר הכי קטן שיוצא לכם מהפה, זה לתת, לא רעב, לתת מזון להמון המון אנשים, אוקיי? עכשיו לא בא לי, לא בא לי. חיים הם גלגל, ואת תמיד צריכה לשמור על עצמך, ועל המקום שאת באה ממנו. אני מאחרת לך באמת. אני יודע לעשות מוזיקה. רגע, יש לי עוד משהו לשאול אותו. מה אתה חושב על אייל? אני חושב שאייל גולן זה... אין שני לו. אני קודם כל, יש לי אייל היום יום הולדת, אז בואו נעשה לו מזל טוב. בדיוק באוגוסט שעבר, ב-17 באוגוסט, הלכנו להופעה של אייל, כולנו היינו ביחד בהופעה עם ברק, היינו מלא חברים בשורה הראשונה, ואז אייל הביא לי לשיר, הוא הביא לי לשיר איזה שיר שהוא ידע שאני יודע לשיר טוב. וואו. ומאותו רגע התחיל כביכול המערכת יחסים שלנו, ואני נשבע לך שזה... איזה כבוד. כן. עזבי כבוד, שומעת, זה הרגשה שאת לא יכולה... רגשת אבל? אותו לילה לא הצלחתי להירדם, אני אומר לך, אני עם הסרטון ככה, ואני אומר, בוא נראה איך לא סייבתי, אבל איך זה עבר עליך? איזה חמוד אתה. זו הרגשה שאי אפשר לתאר. אני רוצה רק לתת לך את המתנה שלנו, מגיע לך למשחק של אירוויק. חבר'ה, איך אפשר בלי המתנה שלנו? זה ימינו באהבה. ככה תעביר את הימים של הקורונה, בסבבה, המערה שלנו מאירוויק. תודה רבה לאירוויק היקרים, שדואגים לנו לניחוחות נעימים בבית. תודה רבה לאירוויק. טוב, אז עכשיו צופים יקרים, הם איתנו על הקו, אז תגידו שלום למאור ומירן בוזגלו. טוב, אז חברים, במקביל לעלייה של העונה החדשה של הבוזגלו, אז במקום משקות, נחשקות, יש בידוד. כן. אז איך זה מרגיש? בדרך כלל שהתוכנית עולה, אנחנו מרגישים את את הכוח שלה ואת הרעש וזה בחוץ. אז עכשיו זה רק ברשתות ובטלפון ובסמסים. אין מה לראות בטלוויזיה, אז כולם רואים מה בוזגלוס. אז נראה לי שזה בא לטובתכם, רייטינג גבוה. כן, גם. נכון. מאור, תגיד, אתה מקפיד להתאמן בבית? זה לא כזה פשוט. נסה לאתגר את עצמי כל פעם מחדש, מלבד לעשות אופניים. יש לי גם עוד 4 ילדים לעשות איתם אימון קבוצתי. לרוץ אחרי הילדים בבית זה גם ספורט. אבל תקשיבו, יש עכשיו מלא מאמנים שעושים לייבים של אימונים. אתם יכולים לפרוס ככה 2 מזרונים, ולעשות אימון זוגי ביחד. כן, זה באמת קרה טוב. חשבנו על זה, אבל אני חושב שמה שיש היום ברשתות זה או אנשים מבשלים או אנשים מתאמנים. ממש, האמת. מאור, תגיד, המועדון בקשר איתך? אתה יודע, הם חתכו בחוזים עם שחקנים. איתך בקשר יומיומי? רק אתמול שלחו לנו אס-אמסים שהיום חוזרים להתאמן במתכונת מצומצמת של 2 שחקנים. כן. אחד בחדר כושר והשני במגרש.
וביטלו את זה ברגע האחרון, היום בשבע בבוקר. איי, טוב, זה מצב כזה, אתה יודע, בעייתי. כן, הקורונה הזאת. אגב, הקורונה, כולם עושים לייבים, ואתם ראינו באחד הראיונות שלכם שאמרתם שלא יהיה לכם זמן ללייבים בגלל הילדים, אז מה אתם... הצלחתם לעשות בסוף? לא, גם לא נראה לי שנה. ומה אתם חושבים על כל אלו שעושים לייבים? אני חושב שזה נחמד, אין הרבה מה לעשות. כל הזמן מחפשים אתגרים ומחפשים לעשות דברים חדשים ברשת, ורואים כל מיני דברים שיוצאים. אנחנו עדיין, השעות הפנויות שלנו הן רק ממש בלילה. תגידו עכשיו בכנות, אתם מעדיפים לעשות קמפיינים בנפרד או ביחד? ביחד. גם וגם, מה? גם וגם, יש לנו פה מחלוקת בתשובה. יש לנו פה מחלוקת. מירן אמרה שכן, ומאור אמר שגם וגם. גם וגם, כן, גם וגם. אז מה עדיף, מאור? מה זה, הוא ישר ברור שהוא יוצא לעשות לבד, ואם אפשר עם דוגמנית גם. לא, אבל אני מאוד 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 אוהב לעשות עם אשתי, אני מרגיש הכי נוח. הוא לרגע נכנס פה לפינה, והוא יצא יפה מהפינה, נכון מירן? בדיוק, אבל זה לא יעבור לו בשתיקה. זה לא יעבור לו בשתיקה. יואו, אני חייבת לשאול אותם, ראיתם את האח הגדול? יצא לכם לראות? האמת שלא. אין להם זמן, את לא מבינה? אני טוב, ארבעה ילדים. אין להם זמן. אני ראיתי רק את ההתחלה קצת, וזהו. והיא עברה לספר, כל היום רק קוראת ספרים. או, מזל שיש לך זמן לקרוא ספרים, לפחות זה. כן, זה מעולה. מה אתם מתכננים ליום שאחרי כל הקורונה? האמת שאני כבר מחכה לחזור לעבוד, לקבל לקוחות, זה הדבר שהכי חסר לי וחסר להן. חוץ מזה, אי אפשר לתכנן יותר מדי, עד עכשיו תכננו והוא צוחק עלינו. תודה רבה לכם, חברים יקרים, שיהיה לכם בהצלחה בהמשך. תודה. טוב, וגם... תודה גם לכל מי שהיה איתנו היום, תודה גם לארוויק. אנחנו נהיה כאן גם מחר עם עוד שתי תוכניות של ישראל בידור בלייב, אז תהיו טובים. ביי, להתראות.